מי שעבר לקראת חצות ליד ההיכל ראה מחזה שלא נראה כבר 21 שנה. מצד אחד חגיגה שכבר הפכה למסורת של מתן האור והאדומים. יאללה הפועל! יאללה הפועל! מצד שני גיא פניני יוצא על קביים עם קרע בגיד אכילס, מכבי יוצאת מוכה וחבולה, והפועל ברקיע שביעי. הפועל עולה עולה! הפועל עולה עולה! אתה עולה! אתה עולה! גיא, דבר עם השחקנים, תעורר אותם, מה זה שהוא אפס בדרך? אין כבוד לסמל, לא אכפת לשחקנים כלום, זהו. אירועי הדרבי האחרון בבלומפילד והמצב הביטחוני הנפיץ עשו את שלהם. מעולם לא נראו מחוץ להיכל כל כך הרבה כוחות שיטור והבטחה לפני משחק. לצערי הרב, אנחנו רצינו להביא משחק כדורסל באמת בצורה תרבותית וספורטיבית, אבל כנראה שהמציאות היומיומית של אוהדי הספורט גרמו למשטרת ישראל להיערך בצורה הזאת. הכל היה שקט, עד שלקראת 8, האולטרס של הפועל הקיחו בתהלוכה מרחוב צדדי. האוהדים עברו בידוק קפדני וזרמו פנימה. קצת לפני השריקה העסק קצת התחמם ביציע, כיסא עף על מאבטח, אבל כאן זה נגמר. הסיפור הגדול עבר מהיציעים לפרקט. בוא נראה מה הוא עושה לימונד, משתולל, אבל עושה סל גדול. אחרי 30 הפרש מול ירושלים וההשפלה מול זאגרב, הבעיות במכבי התחילו לצוף. שחקנים מתוסכלים אחד מהשני, המרקם החברתי רעוע, סף השבירה המנטלי נמוך מאוד, והכל התפרץ החוצה בערב שחור במיוחד. אין ספק, זה קבוצה מפורקת. מה קרה? למדנו בלחץ הזה. זה קבוצה מבוהלת. קפואים מהרגע הראשון. זה קבוצה שלא מצליחה לארגן את עצמה. פחדנו לקחת את האחריות. זה קבוצה שנמצאת במשבר עמוק. אחד המשחקים שהרבה זמן לא ראיתי מבחינת גם שחקן וגם מאמן את הצורה הזאת. וקוראים למכבי תל אביב. הלחץ השפיע. הלחץ השפיע מסביב. אין ספק שאחד הדברים הכי מרתקים של הערב הזה היה לוח התוצאות. בכל דקה שעברה, כל מי שהביט בו חשב שמשהו לא תקין. טוב, מכבי מתרסקת. כשעליתי בחצי איתך, הסתכלתי למעלה וחייכתי. כמו בכל שנה, מכבי עוברת משברים. אבל נדמה שהמשבר הנוכחי רחוק מסיום. היא איבדה את גיא פניני עם פציעה קשה במיוחד, שתאלץ את ההנהלה לחזק את הסגל בישראלי נוסף. ויותר מהכל, היא איבדה את הכבוד, משפלה שלא נראתה כבר שנים בבית שלה, ודווקא מול הפועל. We are now in something that I don't remember I ever been in my career. 20 years. גיא גודס שסיים את המשחק עם טכנית ובעיטה בכיסא של שמעון מזרחי, הרגיש לראשונה את הלחץ המוכר של המועדון הכי לחוץ שיש. אני חושב שזה בעיה קולקטיבית של כולם. Whose motherfucking pain is that, big fella? It's in the car. Whose motherfucking pain is that? It was mine. משחק איך ששיחקנו ולנצח אותם בבית, איך שניצחנו במשחק דרבי, אני יכול נראה לי לפרוש, אני לא יודע. החיים הם גלגל. עודד קאטה שחווה משבר כזה עם מכבי ב-2008 ופוטר, יוצא מנוקיה לתוך האולטרס של הפועל. אתה מתחיל את הכתבה מהסוף או מההתחלה. פרופורציות, נו, אתה מכיר אותי כבר. האוהדים האדומים שנמצאים תמיד תחת זכוכית מגדלת הראו שוב את העוצמות שלהם. העשבים השוטים לא קלקלו חגיגה של קהל אוהדים שרובו לא נולד, והפעם האחרונה שהפועל חגגה ביד אליהו.